אני יואב, עברתי להתגורר פה בסביוני הכפר לפני חצי שנה. אנחנו מוטרדים כל יום שישי עם כניסת השבת ממוזיקה מאוד חזקה. ניסיתי להתקשר למוקד העירוני, למשטרה, שום דבר לא טופל, שום דבר לא נעשה, ואנחנו ממשיכים לסבול. שלום, יש מוזיקה שבוקעת מאזור של בתי כנסת. אתם יודעים על זה? אתם מטפלים בזה? מוזיקה מאוד כן, חזקה. בטיפול. בטיפול? טיפול ארוך כבר של לשכת ראש העיר מבחינה משפטית איתם. הרמקולים עצמם הם הרמקולים של המקווה. הם הרמקולים שמה? הרמקולים של המקווה. המקווה שייך לעיריית כפר סבא. אז אם יש טיפול משפטי זה עיריית כפר סבא נגד עיריית כפר סבא. אני לא כל כך מבין את ה... אני לא באמת בקיאה בכל הנושא.